האמת. קובי פה הומו. הומו, לא הומו. לא, באמת, האמת שכאילו קובי פה הומו. טוב, עכשיו באנו פה בציפייה לראות את 30 שניות למאדים. נכון. מה זה בייסו אותנו? רצינו למות אתמול. זה נכון. היה קשה. היו באמת כאילו משהו עוזרים. אורון גמר. היא גמר כל הזמן. אבל באמת כאילו, יש לכם כאילו סלן שהוא כזה חתיך וזה, תביא אותו לקופי כאילו. בווידאו שלנו. And if you didn't understand all of this, לא people. בדיוק! קיצר, אנחנו קוראים את האוכל חינם, תגידו. בבקשה, באמת, אני מה זה רבי אמא שלכם, אתה לא יודע כמה שתיתי, מה זה רבי? בבקשה, בבקשה. נדבר לקיר. לא מרגיש ככה. עד שיכול להישאר כל היום, אף אחד לא נמצא לך לצגים ככה. יאללה, בואו נדבר. יאללה. טוב, יאללה, סיימת את הוידוי שלנו? יאללה, ג'קף. טוב, האמת, וידוי אמיתי, אבי אם אתה שומע, כאילו אבי כאילו בקשר דברים, אבי אם אתה שומע, כאילו זה היה תחתו של קובי. ביי!